אז מה כל חברים? כאן עמית. וכאן עמית, ואנחנו בעולם סורווייבל, כי אנחנו לא מצאנו את העולם סורווייבל הקודם שהתחלנו, אז... וגם שרצינו להשיג עצמות. אנחנו טיפה מתנו, אז כן. עמית, תרגיל את הכיסאות. אופסי, אני לא כזה טובה בלפגוע, אתה תעשה את זה. יופי, בינתיים יש לנו אוכל ראשון. נו, אבל... עוד קצת. ראיתי 3 כבשים. באתי לא בכבשאות, אבל זה לא... כבשים. כן, נכון. איפה הכבשי השלישית? בואי חמודה. סליחה, אבל זה... סליחה, אל תדאגו, אנחנו נעשה עוד כבשה לשיחה של כבשי שמתה בפרק 3 של הישרדות. שאת הרגת. נכון, מה? אני לא יודעת לשים קולר בטלפון. אני רגילה למיינקראפט במחשב. אז כדאי לנו להתחיל לקרות עצים ולבנות בית. כי... לא לבנות בית, אבל כן. כאילו, קודם להכין כלים. לבנות שטח שיהיה שלנו וצ'סטים. כן. כי אם אנחנו מתים עם דיימונד, אני מתעצבן. ואני מקווה שאנחנו נשיג דיימונד בסורווייבל. אף פעם לא השגתי, רק... אני השגתי מלא. אני באמת שעשיתי לי ולאח שלי פרנק של איזה מלא דיימונד אור מחוץ לבית ובלוקים. הפכתי אותו לבלטינר ושמתי מלא. ארגיל את החיות, נתחיל לחמם לנו שיהיה לנו בית. יותר נכון שטח. נתחיל לחמם לנו אוכל ואז נראה. זה לא אבל מספיק עצים, אבל אני קודם עושה הורגת קצת חיות. ונצטרך קודם... עמית, אני... אל תהרגי עם הצמר. אז עם מה להרוג? עם היד. אבל צמר לא יכול להישבר. כן, גם היד לא יכולה להישבר, אז מה? אז למה לא להרוג עם הצמר? זה לא שזה כאילו משנה. לא, את תשימי את 3 הצמר הזה, לא נשים לב. איבדנו אותה למיטה. כן, נכון, צודק. יש בזה אולי משהו. פה נבנה בית. כן, נבנה פה, אבל קודם אני רוצה להשיג עצים לבית. כן, וקודם גם למיטה איך קוראים לזה? לקרפטינג טייבל. גרפטינג טייבל ותיבות שנשמור את הדברים ופיקקס וגדרות. כן. כדי לזמן לנו שטח. כן, אולי לא נגור פה בבית, נגור בשטח, אבל נגדיל אותו. לא, אנחנו נגור בבית, פשוט קודם בוא נעשה שטח, כי לא יהיה לנו מספיק זמן לעשות בית. יהיה הלילה ומפלצות יתקפו אותנו, אז נעשה שטח. אבל נצטרך להזיז את נו, איך קוראים לזה? להזיז דרך כי אז החיות יתקפו. ויקרצו. בוא נתחיל לבנות קרפטינג טייבל, אני חושב שעוד מעט. לא, כן, קודם, לא, עוד לא קרוב, יום זה 20 דקות ועמית, ולילה זה גם 20 דקות האמת, אבל אם ישנים אז זה פחות... 3 שניות. כן. אבל אם זה במיינקראפט עם עוד אנשים, עד שהם יגיעו למיטה, 20 דקות. כן, פחות. אם הם למשל בנדר, רוצים לחזור, פתאום משתגרו. לא, אבל אם הם לידכם אז כאילו... של 5 שניות. שבסלייך. אכפת לי. השגנו מספיק עצים לשטח. כן, לשטח זה מספיק. אבל איזה שהם שמים בשטח זה כמו בסטורם. אין לי מושג כמו מה זה אומר. איזה של ביג בוקס עשה בפרלמנטום. סבבה. 60. 60, אוקיי, כן. קודם בוא... עוד אחד זה היה 64, אבל לא היה לנו כוח לה. מקסימום נחצוב אחרי זה עוד עץ שלם, כי עכשיו ייקח לנו... טוב, אתה תעשה קרפטינג טייבל. אני לא טובה בלחלק דברים. את יכולה פשוט לעשות את זה הכל מפה. נכון, אתה צודק. אוקיי, פה זה יהיה שטח. רגע, קרוב גם למים. הכנת קרפטינג טייבל? כן. יופי. עכשיו צריכים גם... רגע, מיטה. לא, פה גם את זה גם אני שימי יכולה את המיטה. לעשות. את זה גם אני יכולה לעשות, אבל קודם בא לי להכין עוד כמה דברים, עוד טיפה, לא הרבה. ורגע, איפה זה? נו, איפה אתה? פיקקס. לא, לא פיקקס. הנה זה, תודה עמית. לא כזה, רציתי לסתור. לא, אנחנו צריכים ללילה הראשון.
כן, אבל זה לא ספיק. זה כן, מובים לא יכולים לעבור גדרות. היה לך מטפס מעל. קודם בוא נכין לנו שוול ונוכל לחטוב יותר כן, בקלות. צודק. וגם עוד וגם, משהו, זה לא עוד הרבה עצים. גם נכין פיקקס. אבל עמית, שימי את המיטה שיהיה לנו פה שנייה. חרב. פיקקס? רגע, עוד מהיגד הכנתי מלא פיקקסים. נכון? אוי, לא. טוב, נוכל להשתמש בזה לחמם. טוב, יש לנו עדיין 21 עץ. אוקיי, נורא להשתמש בזה. מזל. יש לנו 21 עץ. אולי זה, נו. רגע, עמית, את יכולה להכין עוד קצת מקלות ואז נכין עוד קצת גדרות? כן, אבל קודם בוא נשטח. כן. עם את זה אתה תעשה. תודה. ייי. די, עמית. חושב שכדאי שגם נבנה לנו בבית כזה, נו, כמו חווה בחוץ. אתם יכולים לדלג למתי שיהיה לנו את הכלים, כי זה די... אנחנו נחזור שנסיים לשטח. טוב, בוא נמשיך. שלום. חזרנו, עמית. כן, נשבר לנו גם השוול על הדרך הזה. אולי כדאי שתכיני צ'סטים שנשמור חלק מהדברים. כן, וגם נתחיל לשים גדרות גם. בוא תכיני קודם. כן, סטיקס. נכין עוד מהצ'סטים. כן. אבל על מלא. כן. אם אתם רוצים שנעלה סרטון, נו, כבר. אמונגס, אני לוחצת על סימן שאלה. אם אתם רוצים שנעלה סרטון אמונגס, תגיבו בתגובות. עמית. נו. לא חשבתי שזה שתיל. אופס. עמית, סתם קפץ. לא פה. שהמובים לא יקפצו עלינו. לא, זה מיינינג. לא, אני אראה לך איפה יהיה המיינינג. פה, קצת רחוק מהמיטה. אז תעשה את המיינינג אתה, אני אחצוב כשצריך. רק מצאתי את המקום. הולך להיות אחלה בית גדול. בטוח. אבל קודם אבל בהמשך נמשיך לשטח. אני רציתי לבנות קודם את השטח, כי זה לא, אנחנו לא הולכים כי אז פתאום שאנחנו עולים מהמיינינג, בום, עולים מפלצות. ואז אנחנו אומרים, ייי, יורדים אותנו. ביי. צריך פה להעלות את הגדר ללמעלה על השנייה. נכון, כן. לא, רק כן פה. נו, זה מה שאני עושה. בצד הזה. כן, רגע, הנה. למקרה חירום. אני חושב שזה לא אספיק. אופס, כן. 1,000,000,000% שזה לא יספיק. כן. נצטרך, עוד מעט לילה. אם אתם חושבים שזה לא יספיק, אז שימו לייק. מה? אוקיי, זה לא יספיק. שימו לייק. שימו לייק, כן. אני לא נהפוך את המיטה למיטה אדומה. למה? או אם נמצא פרח תכלת, שזה הפרח הכי נדיר כמעט במיינקראפט למצוא. בסוואמפ מוצאים אותו כמעט בכל פינה עמית. והפרח של ווידר הכי קשה למצוא, כי לא נראה לי אפשר להשיג אותו. אני ואח שלי כן, אי אפשר להשיג ווידר אני רוס. ואח שלי טעות שלי. פעם אחת רבנו, עם הווידר טסנו לשמיים להרוג אותו, שלפתי בו עם החרב והעיף אותי לרצפה. השתגרנו כל פעם אחד על השני, הרגנו, ניסינו להרוג את הווידר. הצלחתם? כן, עברנו לקרייטיב, לא יכולנו יותר נגדו. ברצינות? עמית, הוא קרב טס מאפן? לשמיים כמו מטורף. איזה קרב מאפן? הוא טס לשמיים כמו מטורף. לא, הוא לא כמו מטורף, הוא כמו שהוא אמור לעשות תמיד. לא, הוא טס מעל העננים. אז כאילו, בשביל זה יש שליטרה. כן, הוא טס מעל. אבל כל פעם שאנחנו מעלינו למעלה, עד שהגענו, הוא כבר הצליח לצלוף בנו. האמת שזה, כאילו, קשה להרוג את הווידר, ובגלל זה הוא בוס. והוא לא מפלצת רגילה. אם הוא היה מפלצת רגילה, מיינקראפט היה פשוט בלתי אפשרי אם הוא היה מפלצת רגילה. כן, זה נכון, לא הייתי משחק על סורווייבל, הייתי משחק רק על קרייטיב. זה לא סיבה, אבל כן. כאילו, מיינקראפט זה משחק טוב. אבל עם הווידר.
הוא יהיה מפלצת, הוא עדיין יישאר משחק טוב. פשוט כן, אבל פשוט היית מתרחק ממנו. כן. הוא רואה אותו בורח. כן, עמית צודק. יש, נפטרתי מהדשא הזה. זה לא נראה יפה. וכל הדשא הזה נראה כמו קי. לא נכון, הוא לא נראה כמו כמו משהו מוזר כזה. כמו משהו לא יפה. אולי נביא את הכסית. כן, וגם מצאנו פרחים אדומים. יאי, חל גדול. חל לגדל. כן, וגם כדי לטבוע את המיטה, כמו שאתה רצית. זה הספיק. חוץ מזה שזה ממש קרוב לאזור שלנו, אז... וגם יהיה לנו מלא אוכל. עמית. מה? אולי כדאי גם שנעשה כמו חווה כזאת. חווה? מה זאת אומרת? חווה ליד הים, נגדל שם חיטה. כן, סבבה. אנחנו גרים פה ליד אגם, אנחנו יכולים לגדל שם. וככה גם לא נצטרך להשיג איירון ולהכין לי. כן. ככה עשיתי עם חברים שלי. כן, כל אחד עושה ככה. כל מי ש... אבל באמת, זה אחד מהמסובכים. מה? זה אחד מהמסובכים כזה שזה לקחת, עשיתי את זה כזה בנפרד כל אחד. זה אחד מהקשים. אני מקווה שזה ישר ונוכל לעשות מלא. סבבה, רגע. טוב, כן צודק, באמת. כן. אולי אחר כך נרד למיינינג. סבבה. שנייה חברים, אנחנו כבר חוזרים. מה? שנייה, עמית עצרי את זה שנייה. היי, אז כן. חברים, אולי יעלה היום סרטון אחד, אני לא יודע, אם נגמר לי הסוללה, זה בזה. לא נורא, אבל לא נורא. תמיד יש פעם הבאה. כן, תמיד יש פעם הבאה. ובחופש הגדול, אחרי שנגמר כל הלימודים, עולה כל שבוע. מה אמרת לעשות פה את המיינינג? זה רעיון טוב. לא, תראי. היי, כלב, תדחפי אותו קודם ואז אני... תראי. אתה תעשו. אתה זוכר מה קרה בפעם האחרונה כשהתחילו להלב כלב? הוא הרג אותנו. והכלב האחר מת. אז וזה היה הסיבה למה אנחנו הפסקנו לצלם על הסדרת סורווייבר הקודמת לפני הסדרת סורווייבר הטובה. הנה, ככה אפשר לסגור. לא משנה. צריך איזשהו משהו שנוכל לעבור בו. רעיון טוב, עמית. וגם... קודם לפני שהכלב יברח. כן. רגע, עמית תחסמי. איכשהו נראה הוא נראה נייס. אבל שהוא יהיה שלנו, הוא יהיה חמוד. וואי, אבל צריך לקלוע אותו כדי שלא נרביץ לו בטעות. טוב. לא, אנחנו פשוט לא נרביץ לו. לא, אבל אנחנו יכולים בטעות תמיד. הוא לא יהיה תוקפני אם אנחנו מרביצים לו פעם אחת. אחר כך אנחנו תמיד משתגר פה, והוא יפסיק. טוב, סט רצפם. יאללה, מתחילים לרדת למים. אגב, עוד משהו שאני רוצה לעשות, אבל עכשיו זה טיפה קשה כשהכל מגודר. אוקיי, תני לי, אני יכול להוציא אותנו מפה. אוי, רגע, אופס, אני יושב. יש לי דרך להוציא אותנו מפה. פשוט, רגע, תני לי. הזמן שהכלב הזה פה. זהו, קופצים מהגדר. ותהרוס גם. כן, יופי. דרך אחד יכול להישאר פה. כן, ועכשיו תודה. עכשיו חותכים עצים. וגם אחרי זה עושים... אחר כך נקפוץ לבפנים ונעשה את הכניסה. כן, וגם, כן, זה אחלה התחלה טובה שלי בסורווייבל. וגם, כן, אני מחפשת משהו כדי שאנחנו לא נצטרך כל פעם לשים בלוק של דרט. ההישרדות הקודם היה אחלה, הראשון היה ממש אחלה, אהבתי אותו. כן, השני, סביר. השני, גרוע. חוץ מזה לא, סביר. כן, חוץ מזה שהיה לנו מלא איירון. כן. בגלל זה הוא היה סביר. מה? גם פה יכול להיות לנו הרבה איירון, גם דיימונד. ופה יש לנו גם בסיס, שזה עוד יותר טוב. וזה לא היה לנו אפילו לא בסורווייבל הראשון. היה לנו בסיס גרוע. כן. ופה יש לנו די בסיס אחלה מאוד. כן, ויש לנו כלב שמירה שנהרוג מלא סקלטונים. שיהרוג סקלטונים, כאילו... כי כנראה שהם ירביצו לו. אני מעדיף להתרחק עם הכלב מסקלטונים. נראה לי אני אכניס אותנו עם הצריכה.
לא, אני כאילו צריכה... עמית, בוא נכרות עצים ואז נוכל להכין דלת. גדר. כן, בדיוק. נצטרך לבנות את הבית אחרי שנאלף אותו, כי אז כל שני יורד לנו למטה, קשה להעלות אותו. כן. או שנבנה לו פשוט חווה מיני, כי אתה יודע, נעשה עוד גדרות. רגע, שהוא ייתקע איפשהו נוכל לשים אותו כמו חווה. נו כן, זה בדיוק מה שאמרתי. ואגב, יכול להיות שיהיה לנו קולר, רצועה, לא קולר, סליחה. בוא נגדל את הצ'יקנה הזאתי. למה? תקוף אותה בחוץ, עמית. טוב, סבבה. היא תיתן לנו אחלה מלא ביצים. כן, מלא אגב, ביצה, מסתבר שביצה מורידה די הרבה דמג' לסקלטונים. לא יודעת מה הקשר. אני לא מבין למה אנשים שמגיעים לדרכים לפעמים באים עם שלג. כי שלג זה גם. יש שתי סיבות. אחד לסנואו גולם, כי... לא, באים עם כדורי שלג. כן, יכולים קודם כל להכין עם זה בלוקים של שלג, אפילו לא צריך לזה קראפטינג טייבל. עמית. בוא נגדל שם אוכל. איפה? שמה. טוב, אבל אין לי כוח עכשיו. עוד לא עכשיו. איך אני בשיא הגורים, עמית אל תכניס אותה עכשיו, הכלב יתקוף. כן. ביי. כאילו, אפשר פשוט תמיד להחזיק זרעים כשהיא רואה אותנו. רגע. אם תרבצנו לו. הוא מסתכל עליה כמו מטורף. עמית, בוא ניכנס הביתה. כן, אבל... אופסי. ייי! עמית, כנסי הגרפטינג טייבל ונכין את הכניסה. בדיוק. רגע, שנייה. אז כן חזרנו, ואת האמת שאני חשבתי על משהו שעדיין לא סיפרתי זה לעמית. אז כן. יש כאלה שיבינו מה אני עושה, חוץ מסולמות. כאילו שאני עושה סולמות זה די ברור. אבל טוב, רק שנייה. אוי, אני צריכה לחצוב עוד. אבל קודם בואו נלך לישון כשיהיה לילה. סבבה. כי עמית, אתה אל תסתכל כשזה יהיה מוכן, אני אקרא לך לבינתיים, לך למטבח, אולי תאכל עוד משהו. הנה. כלום, ישנתי. ועמית, אתה לך לאכול משהו. ואני צריכה עכשיו ואת האמת, מה שמוזר בכלב הזה, הוא כאילו, הוא לא זז, הוא אפילו לא מנסה גם לברוח. טוב, לפחות הוא ממושמע, הוא מבין שהוא לא יכול לברוח. הוא הבין שלחדנו אותו, אז הוא לא יכול לברוח. כן, לא, אבל הוא גם לא מנסה לברוח. אלא אם כן אני נותנת לו סטייק. כאילו הוא מראה לו סטייק, אז הוא פשוט ישר רץ אליי. אבל אי אפשר להאשים אותו. קריפר, ביי. רגע, אני עושה בעצם ריספאונד פה. זה לא כזה גרוע. לא. אוי, קריפר. הוא הרס את החווה של הכלב. לא כלב, אל תצא. אוי, לא. רגע. עמית, זה לא זמן לשבת. רגע, יש לי סטייקים. הכלב יעקוב אחריי אם אני יראה לו סטייק. אז הוא לא ילך לטבע. הנה, הכלב, נו. הבנתי למה הכלב הזה לא ניסה לברוח. הוא חיכה שהטבע יעזור לו לברוח. הכלב חיכה שהטבע יעזור לו לברוח. לא, כלב, תישאר אתה במקום שלך. אפשר לדחוף אותו? טוב, תנסה לדחוף אותו. האמת חשבתי שיהיה יותר קריטי ברגע שנמות. רק הקריפר לא הבין שהוא הקריב את עצמו, הוא לא ידע שאני אעשה ריספאון באותו מקום. הוא היה בטוח זה הסוף שלי. פשוט, אבל בינינו הוא זה שהתאבד. עמית, זה לא יכול להגיד את זה. מה? לא יכול להגיד את המילה. מה, התאבד? יש אנשים שלא אוהבים את המשפט הזה. נכון. אף אחד לא אוהב את זה. כן. הנה עמית, אתה תוכל להמשיך.
ורק אני מקווה שהקריפר לא יבוא לכל יותר. הקריפר מת. אלו. קריפרים. עמית, אתה לא יודע מה אתה עושה? יש פה כניסה שרק מחכה לכלב. שיצא בה. זה פשוט פתוח וזהו, כאילו הוא משתחרר בשנייה. אתה רק עכשיו ברצינות שמת לב לזה? באמת? אוקיי, טוב. סבבה. כן, צריך לעשות מעניין בחוץ. אגב, אני יכולה לנסות עכשיו, אני יכולה תמיד לנסות ללקוט את הכלב בגלל שהוא לא זז לשום מקום. בקושי יותר נכון. לא זז לשום מקום. בקושי. עמית, אולי אני צריכה לרדת, זה מעניין. אנחנו נעשה, אבל יש לי תוכניות, אז אתה תלך כמו שאמרתי. טוב, לא. עמית, אני גורע אותך. היי, כלב. יותר נכון זאב, הוא לא כלב. הוא לא כלב יותר, הוא זאב. הוא אף פעם לא היה כלב, יותר נכון. כן. טוב, אנחנו עוד מעט נסיים את הסרטון, אז... עכשיו אני רק עושה לו את המחסה, אז אתה יכול לראות. בגלל זה עשית סולמות. לא בגלל זה, את האמת. לא קרוב לזה. סתם ראיתי את זה גבוה. כן, זה ממש נמוך. פשוט אפשר לשים בלוק וזהו. ואני צריכה רק עוד 2 עצים, אבל אני אקח יותר כדי שיהיה לי. בסדר. אתה יודע. אחד נפל לי על הרצפה. תגיבו בתגובות אם אתם רוצים גם שנהפוך את זה סדרה. אם אתם רוצים... כנראה שזה יהיה כמו סדרת הסורווייבל הקודמת אחרי הכל. אבל אני רק מקווה שלא יימחק לנו, כי אהבתי את העולם הזה. כי אני אוהבת את העולם הזה. לא אהבת אותו. כאילו אתה כן אהבת. לא משנה את זה. אני אהבתי את העולם הקודם וגם את העולם הזה קצת יותר. כן, נכון. האמת שכן. כי בואו אנחנו שחקנו את זה רק כמה ימים. בטח אנחנו משחקים יום אחד, אבל כיף בעולם הזה. כן, הם קודם ביז. עכשיו תעוף מפה, כי אני עושה את התכנון שהכי חיכיתי לו. אני שומרת עליך. אני שומרת עליך, עמית. וקדימה. הכלב עושה רעשים. אני הולכת מטפסת על סולם, אני שומע, אני מזהה את צדי עילמית. אם כלב היה מטפס על סולם, זה לי אפשר. לא, בצעות, יש פה נביחות שלו, ודי. די. אני כן מטפסת על סולם, אבל מה זה משנה לך? וגם היו שם גם את הנביחות של הכלב. עמית!
תראי לי. הבנתי, את עושה מיינינג. נכון. תראי. אני מנסה. רגע, מיינינג מחוץ ל... כדאי לך לשים טרפדור. נכון, הוא לא. כן. לא, וגם יש לי טרפדור אחד. שכחתי שהוא לא בחוץ. כן, אבל יש לי טרפדור. אם נרצה לשבור. צריכה לשבור. באמת, שכחתי. צריכה לשבור את הסולם. ואז קופצים פשוט. כן, נכון. צודק. וגם אני... בגלל זה שמעתי רעשים של סולמות. כן, טיפסתי בסולם. למה? כאילו... בגלל זה שמעתי את הרעש. מה? יו, נראה לי הוא חטף קריזה. לא בטוח שזה הכלב. לא נראה לי. תסתכלי עליו, נראה לי הוא חטף קריזה. עמית, תבדקי אותו שנייה. אני חושב שהוא חטף קריזה. כן, טוב, גם אני הייתי חוטפת קריזה, או איך שלא תקרא לזה. אם הייתי כלואה בכלום. את האמת שהוא נראה דווקא סבבה. לא נורא. נראה לי, אני יודע איך נצא. סולמות? לא, עמית, הוא יתאפס. כן, לבים יודעים להתאפס. ומה לי? טוב, פשוט אני אעשה, אבל רגע... תפצי עוד אחד. אל תשברי את זה. מה ללוחות אותו בשורה אחת? לפחות 2 על 2 עמית. היית רוצה שיחדו אותך בשורה אחת? מה לעשות? במקום צפוף שתוכל רק לשבת ישיבה מרכזית? שלא קוראים את זה? אל תדאג, אנחנו נשיג עצם ואז הוא יגור איתנו. כן, ואז יעזור לנו בצד. כן. כי ממש אין לי כוח כל יום ככה לטוד כבשים. שיהיה עדכון, יהיה. את האמת ציפיתי שהעולם הזה יהיה גרוע בגלל שבכל עולם שעשינו כלב, שניסינו לעשות כלב, סליחה. הוא ניסה. אז העולם הזה הסתיים באסון. אז... ואני ניסיתי למחוק עולמות ישנים שלי. כן. ואם זה היה עולם גרוע, הייתי מוחק את זה. סליחה, שיהיה לנו עצמות, אתה תגור איתנו. בינתיים אתה תהיה בכלוב. פורה. רגע, אז בעצם עכשיו אנחנו תמיד יכולים לפתוח את זה ולסגור. זה לא עוד כדי כך מסוגר. הכלב הקודם בעולם סורווייבל הישן. אגב. הכלבים שם ניסו להרוג אותנו. נכון, הכלבים שם סתנו אותנו. כי עמית הרביץ על העץ. מה? זה קשה. לא להרביץ לה... כאילו, אני לא רגילה, אני רגילה למחשב. אני רגילה למחשב. תתרגי. מי שלא יודע, אני משחקת במחשב והוא משחק בטלפון. גם בפלייסטיישן. אז מה? טוב. למרות שבפלייסטיישן קצת הפסקתי לשחק. טוב. רגע, האחרונה אני משחק במשחקים אחרים. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לסיים את הסרטון. טוב, ביי חברים. יאללה.